אחרי שעת צהריים ונינוחות, קמתי, שתיתי כוס קפה, אכלתי עוגה, ואני צופה לי בסדרת טלוויזיה נהדרת בשם רוגל. אני מאוד נהנה. לצערי אני עדיין מעשן, ואין מה לעשות, את הרעל הזה צריך לסיים איתו, אני מקווה, בקרוב. שיהיה לכם יום טוב, יום מלא נתינה, יום של ואהבת לרעך כמוך. כי זה סוד החיים. מי שעושה את זה, הוא זה שמסודר בכל נושא. בין אם זה בריאות, בין אם זה פרנסה, בוודאי באושר. באלף.